אני אגיד משהו ממש בשביל שיהיה ברכה בבית, קצת דברי תורה. זכיתי לבוא פה ביקור בבית משפחת הרב מייזליש, רב חיים מייזליש ואיש בן ציין או רב חיים? בן ציין, למה? רב חיים גר ב-723 בבני ברק. זה דבר הרב ציין מייזליש ואשתו צודקת, משפחות חשובות, כי מראש צורים הרינו מגבעות אשורנו, יש בר ממשפחות חשובות, אז כל זכות אבות יגן עלינו, שיהיה זכות גדול, שהילד יונתן יגדל לתלמיד חכם, וכל הילדים יצליחו, ואתם בעצמכם תצליחו ברוחניות וגשמיות, וכל טוב סלע, בריאות הגוף והנפש, תורה גדולה במקום אחד, והעיקר שמחה. אני לא יודע משום מה בא לי ככה הדיבורים בפה. אני עכשיו בפרשת בלק, רואים בלעם אומר כל הזמן, את אשר ישים השם בפי, אותו ישמור לדבר. אז אני אומר, תמיד אומרים לי, תכין את עצמך לדרשה, אתה צריך לדרוש, תכין. אני אומר, אני לא יותר גרוע מבלעם. שבלעם אמר, מה שהשם שם לי בפה, זה אני מדבר. בוודאי, אנחנו יהודים, מה שהשם שם בפה צריך לדבר. לא יודע למה יצא לי עכשיו, בדיוק שמעתי כל מיני צרות ועניינים, איזה רב אחד גם כן שעשה טבעת, ואחד עשה קיצור קיבה, רק כל מיני אנשים. כן, לא משנה מי. וזה מאוד לא השפיע לטובה. שאלו אותי למה, אמרתי, אוכל זה הדבר הכי חשוב בחיים. אדם צריך, אם היום יש כל מיני דברים, זה כן בריא, זה לא בריא, אבל עוד יותר לא בריא, לא לאכול. אדם צריך לפעמים קוגל, לפעמים גלידה. לא לאכול. זה הכי לא בריא. זהו, אז אני, השם שם לי בדיוק הדברים הנכונים. נכון, השם. בדיוק מה שמתאים. זה ממש. אני אמרתי לאנשים מסוימים, אומר, הרופא אמר לו, תשים טבעת קיצור קיבה בגלל סכרת, בגלל זה, בגלל זה. אמרתי, נכון. כל הדברים האלה זה בעיה. אבל דיכאון זה הבעיה הכי קשה. כי בשמחה תצאו, מתי יש שמחה, יוצאים מהצרות. אפשר להתגבר על כל המחלות, על כל הצרות, על כל שונאי ישראל. מתי אדם במצוקה, בבעיה נפשית, קשה לו להתמודד עם ממש עם שום דבר. ולכן, אחד מהדברים שמשמח את האדם, ככה השם ברא את האדם... קשה לו להתמודד עם כל דבר בגלל הדיכאון. בגלל הדיכאון. אדם צריך שמחה. ואחד הדברים שמשמח זה דווקא אוכל. לפעמים זה נקרא גלידה, לפעמים קוגל, לפעמים צ'ונט, ולא להתייחס שום אוכל זה, לאכול בכיף. מה שכן, מרגישים שמשמנים קצת, לעשות הליכה, לעשות זה, אבל לא לאכול. לא לאכול זה דבר, אני מכיר עשרות אנשים שאני אישית מכיר, שפשוט איבדו את שמחת חיים, והרסו את הבתים שלהם, והכל בגלל הרופאים המשוגעים שמשגעים את השכל, לעשות דיאטה וקיצור קיבה וטבעת. אני אומר לאכול בכיף, בשמחה, זה משמח. אם אחרי זה מרגישים קצת משמנים, עושים הליכה. מסתובבים עם הבעל, עושים... מה שבא, משמחה, איך כתוב, בגמרא כתוב... אדם לא יכול לבחור במה הוא שמח. אדם לא יכול לבחור. אדם צריך לבחור במה שבא לו. אם אדם עושה מה שבא לו, מה שאסור, מה שעבירה אסור. לבחור במה שבא לו? מה שבא לו, לעשות. מה שכתוב בשולחן ערוך שאסור, אם בא לי גלידה, אז אני אגיד לי, לא, אל תשמח עם הגלידה, תשמח עם משהו אחר. זה לא עובד ככה. אדם צריך מה שבא. כתוב, נפשם בהם תתעטף. אומר בעל שם טוב, רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. אם פתאום אני רעב לאיזה משהו, כנראה, אומר בעל שם טוב, שם יש הניצוץ שאני צריך לתקן. ואם אני לא עושה את זה, אז הניצוץ מתנקם בבן אדם. יש, אם יש פעמים, מה שכתוב בשולחן ערוך אסור, אסור. בוא נגיד אם אתה רוצה דווקא גלידה, אז יש שם ניצוץ. כנראה, אם פתאום בא לבן אדם הגלידה, הקוגל, הצ'ונט, לא יודע מה, כנראה שיש הניצוץ שם. מה קורה אם כל הזמן בא לו גלידות? לא בא כל הזמן. בן אדם. יש הניצוץ, כאילו ש... יש ניצוצות, תיקון מסוים. כן, לפעמים, כתוב בגמרא, לא צריך להבין, אבל ככה זה. כתוב בגמרא כתוב, אז למה הנזיר צריך להביא קורבן, אומר רבי אלעזר הכפר, שציער עצמו מן היין.
אומר, כי אדם, הוא אוהב את היין, הוא אומר, לא, אני לא אשתה יין. הוא צריך להביא קורבן, כי אסור לצער את עצמו. ואומר, אומרים חז"ל, מכל שכן שבן אדם מצער את עצמו מכל וכל, לא רק מן היין, הוא אומר, בכלל אני לא רוצה לאכול ולשתות, הוא צריך להביא כפרה. השם רוצה שנהנה מהחיים. והשם, בעזרת השם, שאנחנו צריכים רק להיות בשמחה. ולחפש דברים לשמח. מה עם הבריאות? השם יעזור, שאנחנו נהיה בשמחה. שנהיה בשמחה, נהיה בריאים וחזקים. העיקר זה הנפש. כשהנפש בריא, הכל בסדר. היום לא לחשוב יותר מדי, זה כן בריא לי, זה לא בריא, לא לחשוב, לזרוק, להשליך את השכל. איך כתוב, יוסיף דעת, יוסיף מחוב, אין שכל, אין דאגה. לא לחשוב יותר מדי, מי חושב יותר מדי זה לא טוב. מה זה יוסיף דעת? יוסיף מחוב. וואי, יוסיף. זה כל כך נכון? אסור לחשוב יותר מדי, חושבים? זה מה שאמרו לי, תשימי בצד. אסור לחשוב, אסור לחשוב יותר מדי, אסור לחשוב יותר מדי. זה לא פשוט, אני אגיד לך למה. זה באמת לא פשוט, אבל ככה זה. קראתי כל מיני דברים שהם כן נכונים. רק אני לא יודעת תמיד איפה לשים את עצמי בתוך הים של האמת. אז לכן אני נמצא ושואלים. מה יש? יש שאלה, מרימים טלפון ושואלים. עשה לך רב, הסתלק מן הספק. ועוד דבר... אז אתה הרב שלנו בעניינים של אוכל? אין בעיה, אין בעיה. ויש שאלה... הוא לא יוכל לעשות לנו את הקנייה לאוכל, אבל כן... ועוד דבר, אני אסיים באיזה משהו קטן. אני יכולה רק לשאול משהו? כן, כן, כן. אני דחוף קודם. כן. אני יש לי קטע שאני... בגלל שאני... אני באמת, אני מאמינה שגלידה זה מזיק לי. שטויות. תשמעי, לא צריך לאכול... לא, כן, כן, כן. אני באיזשהו מקום מאמינה שגלידה מזיק לי, לא לגמרי כי אני יכולה פתאום לאבד שליטה, אבל באיזשהו מקום אני ככה מאמינה. עכשיו זה יוצר מצב שאני מפחדת לאכול את הגלידה. אז אם אני מפחדת לאכול אותה, אז מה, איך אני... לא להתייחס, אם בא גלידה... איך אני משחררת מהפחד הזה, כאילו? שאוכלים. אוכלים ורואים שלא קורה שום דבר, אחרי זה משתחררים, לאט לאט משתחררים. זה הכל... ואם אני רואה שכן קורה לי... לא, מי אומר שזה קשור לזה? זה לא קשור לזה, חושבים שזה קשור, זה לא קשור לזה. כי מהפחד שחושבים... כן, זה הכל פסיכולוגיה. אז שאוכלים... זה הכל פסיכולוגיה, חושבים כבר, זה שטויות. אוכל זה דבר טוב. זה תלוי מתי אוכלים, לא דבר. לא, לא תלוי. לאכול חופשי, את צריכה ככה. לזרום. שנה, כתוב ברכות צדיקים, הרמב״ם גם מדבר על זה, מתי אדם נכנס לזה משהו לא טוב, תקופה לעשות בדיוק הפוך. אחרי זה הוא יתאזן. עכשיו צריך שנה, שנתיים, בכלל לא לחשוב על אוכל. לא משנה מתי אוכלים ומה אוכלים, רק כשר. ואחרי שנה, שנתיים, אז אנחנו נאזן את זה מה כמו לא. עכשיו שנה, שנתיים, לא להסתכל על כלום בענייני אוכל. חופשי. המזל שלי שלא בא לגביד, אז המזל... לא בא, אז לא בא, לא צריך בכוח. ועוד משהו, עכשיו אני אגיד עוד משהו, בזה אני אסיים. לא, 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 סתם מה שבא, מה שלא בא, אז לא בא, אין עניין. זה לא מצוות עשה, זה לא זה. רק סתם ככה, אדם צריך ליהנות מהחיים. הושבתם מים בססון ממעייני הישועה. אתה רוצה לשאוב מים ממעייני הישועה, כל אחד רוצה ישועות. העיצה אומר בססון, שמחה. יהיה לך שמחה? רק ככה לשאוב. יש מעיינות של ישועה, אבל לשאוב את זה, הקוד זה ססון. שמחה. לא משנה ממה שמחה, מגלידה, מקוגל, איך אומר רבי נחמן, ממילא דשטותא. להשתגע, לא משנה, לשיר אפילו, לא משנה, העיקר השמחה. ונשמרתם עוד לנפשותיכם, זה לא אומר לא לאכול גלידה. לא, לא, לא. ונשמרתם עוד לנפשותיכם, הכוונה להסתכל על הנפש, שלא יהיה בעיה נפשית, שיהיה בריא. ואיך הנפש יהיה בריא אם ישמח. לא משנה מי... הדבר יש... זה לא רק זה, אבל היסוד גדול בין הנפשתכם זה הנפש. והנפש צריך להיות בשמחה. שאז אם אדם הוא בשמחה, אז זה אבל נשמר אותו מאוד נפשתכם. אם אדם לא בשמחה, הוא הורס את הנפש שלו. כל החיים וכל הזה תלוי בנפש. נשמר אותו מאוד נפשתכם. העיקר אדם צריך לדעת כל דבר. אם זה מוריד מהשמחה, לא צריך כלום. יש אנשים אפילו סיגריות, שזה באמת לא... אם זה מוריד מה... מהשמחה? כל הדברים, כל הדברים של הדיאטה וכל הדברים הטובים, אם זה מוריד מהשמחה, זה לא שווה כלום. יש אנשים אפילו שמעשנים סיגריות, שזה באמת לא בריא. אבל... שלא ישן, הוא יהיה בדיכאון. אז אם הוא יהיה בדיכאון, אז הוא צריך להשן. זה לא שווה כלום. זה לא שווה. הדבר הראשון זה השמחה. כי בשמחה תצאו.
ששון ושמחה ישיגו ונס יגון בהנחה. שלפעמים יש יגון בהנחה, האדם רוצה להתמודד, איך להרחיק את הדיכאון, זה לא הולך בכוח. אתה צריך לבקש לראות שתהיה שמח, העצבות יברח ממילא, אוטומטי. אני אסיים בזה משהו קטן, משהו קטן שזה ככה. לצערנו הרב יש כל מיני בעיות, חבלי משיח, מה שכל אחד עובר וזה. לפעמים רבי נחמן אמר לרבי נתן פעם, הוא דיבר הרבה על שמחה, ורבי נתן לקח את זה רציני, והתחיל ללחץ ככה, אמר לו רבי נחמן, אל תהיה לחוץ מזה שאתה לא בשמחה. לפעמים היצרה עושה שיהיה מזה ולחצתם אני לא בשמחה. להתמודד, לזרום, לזרום, כל הזמן לזרום. עכשיו לדעת, היום כמעט חבלי משיח, כל אחד עובר את הדברים שלו, ולדעת שזה חבלי משיח, ולזרום. אני אמרתי, בדיוק שאלו אותי על איזה אנשים שנפטרו וכל מיני אנשים, אמרתי, ברוב המקרים זה לא עונש, זה לא עונש בכלל, היום זה סוד הגלגולים. מה לא עונש? זה לא עונש, שלפעמים שומעים זה נפטר וזה נפטר על כל שני ישראל. בדרך כלל ברוב המקרים זה לא עונש, כל אחד יש לו את הוויזה, כמה הוא צריך לתקן, גומר את הוויזה, הולך הביתה. לא קשור לאנשים. וזה נקרא לא גזר דין שלו. תיקונים ולא אנשים. תיקונים, זה לא אנשים. זה לא אומר שאדם נפטר, פתאום שומעים איזה מישהו נפטר, השם ישמור על כל שונאי ישראל בגיל לא יודע מה, שזה עונש. הוא גמר את הוויזה, היה לו איזשהו תיקון קטן לעשות, גמר, הולך הביתה. אז במילא... הסתכלות חיובית. חיובית. זה נקרא גזר דין של 70 שנה. זה לא גזר דין של ראש השנה, שזה עונש, פתאום החליטו בראש השנה שהוא צריך למות. זה גזר דין 70 שנה, זה כל החיים. לפני שנולד, זה הגזר דין, זה הוויזה של החיים. אז לדעת, נפנים את הדבר הזה, אנחנו, אין לנו עונשים, הכל חיובי, הקצת תיקונים שאנחנו עוברים, זה התיקון שלנו, ולזרום עם הנהגה ולהשתדל, רק שמחה. אפילו בענייני רוחניות, לא להתחיל להיות בעצבות כי לא התפללתי מספיק, כי לא למדתי, רק בשמחה, רק שמחה. אמרתי לבעלי לפעמים, תמשיך לישון, לא סוף העולם. נכון, זה לא בעיה, עיקר להיות שמח. זה נורא נורא עייף, אני אומרת לו, קודם תישן, אחר כך תתפלל. מה דיברנו? בא לך לישון, תישן, בא לך גלידה, מה שבא לך. כל זמן שזה... אמרתי לו, תתפלל פעמיים ממך, עיקר תהיה בן אדם קודם, ולכל לישון, היום אנחנו, יש לנו הדור הזה, עצבים חלשים, ואסור להגזים, לאכול נורמלי, לשתות נורמלי, וגלידה נורמלי, והכל, לישון זה מאוד חשוב, צריך לישון, ולשיר הרבה, ולשמוח, והשם יעזור שבאמת יהיה בבית הזה אך ששום ושמחה, ויהיה לכם כל הישועות.